שוב שלום, היום אנחנו נפגשים שוב פעם כדי שאני אציג לכם איך ממפים נתונים באופן open street כחלק שוב מהמחקר של דלית לן בנושא של סימני דרך למרחב נגיש, דיברנו על מיפוי וגיון וגיאונפורמציה ומיפוי השתתפותי, חיברנו את זה לנושא של ניווט של הולכי רגל עם לקויות ראייה וראינו את החשיבות של מיפוי נתונים עדכני לתוך תשתית מיפוי אופן street map וזה מה שבעצם אני אציג Eh, היום. אז eh, בכמה מילים, קצת מה זה OpenStreetMap, אז זה דפדפן שקיים eh, באינטרנט, הוא מראה לכם בעצם תמונה, הוא מייצג, הוא נותן לכם איזשהו ייצוג של המציאות כפי שאתם מכירים אותה, הוא נותן תמונה eh, של eh, מפות, אתם יכולים לראות כמה סרגילים eh, eh, כלליים כמו eh, עריכה בצד שמאל, על זה אני אדבר היום. חיפוש אם אתם רוצים לחפש כתובת או לחפש אה, אה, מקום מסוים. בצד ימין יש לנו הנושא של אה, רישום וכניסה למערכת, זה בשביל לבצע עריכה, אני אציג את זה היום, ועוד כמה סרגלי כלים כלליים כמו זום אין, זום אאוט אה, וכן הלאה. אני רק רוצה ממש בקצרה לתאר מה זה בעצם מערכת מיפוי או, או מערכת מידע גיאוגרפי, שזה בעצם המקרה הזה. בעצם אנחנו מנסים לקחת את המציאות שהיא מאוד מורכבת, היא אינסופית, ולייצג אותה באמצעים דיגיטליים. בעצם במחשב או באתר האינטרנט, אז אנחנו צריכים לקחת ובעצם לתרגם דברים שאנחנו רואים, אלמנטים מוחשיים. זה מבוצע לרוב בשלוש צורות גיאומטיות בסיסיות. אחת זה נקודות, אוקיי? זה בעצם מיקום שמתאר לי איזושהי ישות מסוימת. אם תרצו רמזור, עמוד תאורה, עץ לצורך העניין. אלה בעצם ישויות שאני מתרגם לנקודה במערכת. קו אוקיי? Okay, זה הישות השנייה, קו לדוגמת דברים שהם, יש להם משהו שהוא uh, אורכי, כמו נחלים, uh, כבישים וכן הלאה, אני יכול למדוד אורך בעצם על קווים, uh, ושטח, כמו uh, מבנים, מגרשי uh, uh, ספורט, בריכות, אזורים חקלאיים, אוקיי? Okay, זה כבר ישות שיש לה uh, איזשהו מימד של שטח, ואני יכול בעצם כתוצאה מכך uh, גם uh, לייצג שטחים ולחשב שטחים. משהו אחד שחשוב לי להגיד, שאנחנו לא מייצגים בעצם גובה במפות כאלה, יש תשתיות אחרות, באופן open street map אין, אין גובה, די דומה לגוגל מפס, אנחנו בעצם לא רואים גובה, אנחנו יכולים לייצג אותו בצורה כזאת, אבל בעיקרון אנחנו לא, לא שומרים גבהים. אז בואו רגע נעבוד נעבור לאופן open street map. אוקיי, עכשיו בואו נראה איך אנחנו ממפים באופן open street map. אז אנחנו עוברים לאתר openstreetmap.org, פשוט מקישים את הכתובת ומגיעים לפה, ואתם אם אני התבייתתי פה על יישוב שנקרא שדה אילן, נמצא ליד צומת גולני, זום אין זום ארט לא מסובך מדי, אתם יכולים בעצם לצפות בנתונים, אבל אנחנו כאן כדי לעדכן נתונים, כדי למפות נתונים שהם חסרים באופן סטריט מפ, ואם תסתכלו רגע על היישוב שדה אילן אתם יכולים לראות שמן הסתם זה יישוב אבל אין בו בכלל בתים, אוקיי? אז פה לדוגמה חסרים בתים למיפוי, אוקיי? זה, זה רק, רק כדוגמה לגבי האובייקטים שאתם, שאתם תמפו, אתם תקבלו סקירה לדבר הזה ותראו גם איך ממפים אותם באפליקציה, אבל עכשיו אני רק אציג לכם בעצם תהליך של עדכון. אז דבר ראשון שצריך לעשות זה לפתוח שם משתמש ב-open street map, אז פה בצד ימין למעלה יש כפתור בשם sign up, אוקיי? אתם פה מזינים את הכתובת האימייל שלכם, נותנים איזושהי סיסמה ראשונית, שם משתמש, תהליך לא מורכב בכלל, לוקח בדיוק דקה וחצי. אפשר גם לעשות אותו כמובן בסמארטפון, וככה למעשה אתם מקבלים הרשאות אה, לבצע עריכה באופן סטריפט מפ, בלי זה אתם תוכלו רק אה, לצפות בנתונים. אז לי כבר שיש משתמש, אז אני פשוט עושה אה, לוגין, הוא זוכר את הפרטים שלי, אני נכנס. למעשה לא השתנה יותר מדי, מה שכן השתנה זה שפה הכפתור בצד שמאל, תחת אדיט, נפתח לי. עכשיו אני בעצם יכול להיכנס למצב עריכה. עכשיו ברגע שאני נכנס למצב עריכה, אני בוחר... באופציה הראשונה זה האופציה ברירת מחדל, אתם תראו שדברים קצת מתחילים להשתנות, אוקיי? אני בעצם עכשיו נמצא במצב אה, עריכה, ואתם רואים למעשה את, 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 את הנתונים, אוקיי? את הקווים ואת הנקודות והרבה הרבה מידע שיש עליו, ואתם יכולים לראות שזה נמצא על רקע, אוקיי? הרקע הזה זה צילומי לווין אה, שחברת מייקרוסופט אה, אה, תרמה לפרויקט שנקרא OpenStreetMap חלק מבעיות של צילומי לווין, אתם יכולים לראות שיש פה עננות, אוקיי? זו בעיה ידועה, אין כל כך מה לעשות. אבל למה בעצם אני צריך את צילומי הלווין? כי צילומי הלווין מאפשרים, אה, אה, מאפשרים לי למעשה לראות את הפרטים שאותם אני רוצה למפות, אוקיי? אז אם אני רגע צולל אותה פנימה בזום, אז אתם יכולים לראות המון המון מבנים שלא ממופים. לדוגמה, המבנה הזה פה, אוקיי? בצבע אדום, הוא ממופה, אוקיי? אתם רואים את הפוליגון האדום, זה אומר שהוא קיים בעצם בתוך open street map, אבל כל המבנים האחרים פה לא קיימים. עכשיו, אחת הבעיות בישראל זה שצילומי לוויין משוחררים ברזולוציה יחסית נמוכה משיקולים וסיפורים כאלה ואחרים, אז אתם לא כל כך רואים ברור את קווי המתאר, אבל זה הכי טוב שאפשר לעשות. אז מהדפדפן אפשר למפות בדרך כלל אובייקטים יחסית גדולים, כמו מבנים, כמו כבישים, שממש אפשר לראות בצורה ויזואלית על גבי הצילום. אובייקטים קטנים יותר, כמו נגיד ספסלים, מעברי חצייה, עמודים, רמזורים, אי אפשר למפות בצורה כזאת, כי פשוט לא רואים אותם. בשביל זה הם מסתובבים עם האפליקציה וממפים אה, בשטח, אוקיי? עכשיו, אם אני לדוגמה רוצה לערוך אובייקט קיים, אז אני פשוט דוקר אותו, אוקיי? אתם רואים, דקרתי את האובייקט העורכי הזה, הוא כביכול נפתח לי, אוקיי? אני רואים את הנקודות שלו, ואז אני פשוט יכול לבוא ולשנות את הגיאומטריה שלו. עכשיו, קחו בחשבון, שינוי שעשיתי פה מעדכן את המפה. אז לא לעשות יותר מדי, לא לעשות בכלל שטויות ולא לעדכן, כי זה בסופו של דבר פוגע בכל הרעיון הזה של, של, של נתוני המפות ב-open street map, תכף אני אחזיר את זה חזרה, אבל אתם יכולים גם לראות שכתוב שזה מתחם גן ילדים. אם אני אלך פה לצד שמאל, אלה למעשה התכונות שמאפיינות את אותה הגיאומטריה. אז אתם יכולים לראות שממש כתוב פה מתחם גן ילדים וגם האובייקט עצמו בתת שמאל פה למעלה, כתוב שזה קינדרגרדן, קינדרגרדן זה גן ילדים, אוקיי? אז מלכתחילה האובייקט מופע כגן ילדים. אז מעבר לאיפה האובייקט נמצא ומה הצורה שלו, אני גם יכול להזין רשימה מאוד מאוד ארוכה של תכונות, והתכונות הרלוונטיות לפרויקט הספציפי הזה, אתם תקבלו בסרטון ההדרכה עם האפליקציה. עכשיו בוא נגיד ואני רוצה עכשיו, אם אני רוצה לשחזר את מה שעשיתי, אז יש פה כפתור undo. אוקיי? Okay, מחזיר אותו לצורה הקודמת, למעשה עכשיו לא עשיתי שום דבר. בוא נגיד שאני רוצה למפות אה, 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 מבנה חדש, אז בחלק העליון, אתם רואים, יש לי פה נקודה, קו ושטח, זה בדיוק שלושת הגיאומטריות שהראיתי לכם במצגת קודם לכן. אתם צריכים לבחור בעצם מה אתם הולכים למפות. אז אם אתם הולכים למבנים, אז מן הסתם זהו אה, שטח, אוקיי? Okay, לחצתי עליו, אתם רואים שהסמן שלי משנה את הצורה שלו, ואז אני פשוט מתחיל עם העכבר אה, לדגום את השטח, אתם רואים הצורה... מתחילה להתקבל פה, כדי לנעול את הצורה של השטח אני עושה פשוט דאבל קליק, אוקיי? Okay. עשיתי דאבל קליק ואז אני מקבל את הצורה אה, של השטח ועכשיו אני צריך לבוא ולבחור אה, מה הדבר הזה, אז אה, זה מבנה, אוקיי? יש פה רשימה, זה באנגלית, אין מה לעשות כרגע, אם אתם צריכים עזרה עם האנגלית אז אה, תפנו לדלית והיא תוכל לעזור לכם, אז אני בוחר במקרה הזה זה אה, מבנה, אוקיי? יש לי פה המון המון דברים כמו פארק, כמו גוף מים וכן הלאה אז אני בוחר במבנה, בוא נגיד שזה בית של מישהו, אוקיי? אז אני בוחר בהום, ולמעשה כמעט וסיימתי. עכשיו אם אני יודע אם זה מבנה מסוג מסוים או מה הכתובת שלו, אז כמובן עדיף להזין את זה פה, זה באמת יעשיר את המפה ויאפשר יאפשר בעצם לאחרים להשתמש במידע הזה. בעיקרון אתם מוזמנים להזין את זה כאן, ובעיקרון אם סיימתם והאזנתם את מה שצריך, בואו נקרא לזה מבנה, סתם, אוקיי? אני באנגלית. מבנה, אוקיי? אז אם סיימתי ואני מרוצה מהעריכה שעשיתי, פה בצד ימין למעלה יש כפתור בשם סייב. מאוד חשוב אחרי כל העריכה לעשות סייב, כי אם לא עשיתם סייב זה פשוט יימחק ולא יישמר. לחצתי על סייב, אז פה בצד שמאל אתם יכולים לראות, אני יכול להזין אה, פרטים. אם אני, אני יכול לסמן פה, יש פה צ'קבוקס שאני רוצה שמישהו יסתכל על העריכה שלי ואני לא בטוח בה, אז אני יכול לסמן את זה. אוקיי? כתוב פה, אני רוצה שמישהו יסתכל על העריכה, ופה אני פשוט יכול לכתוב מה עשיתי, הוספת אה, מבנה, בסדר? אני אעשה Upload, ובזה נגמר הסיפור. עכשיו למעשה, יצרתם ישות חדשה של מבנה ב-open street map, אוקיי? עכשיו עם עוד כמה דקות אני אלך למפת open street map ואבדוק אותה על אותו אזור, אני אמור לראות את המבנה הזה בפנים. אז בצורה כזאת אפשר אה, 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 לייצר אה, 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 מבנים כמו פוליגונים, דרכים בצורה של קו או נקודות אם אני יכול לראות נקודות בצורה כזאת אם זה עמודים ודברים אחרים. זה ממש על לא קצה המזלג ככה התהליך הזה עובד אתם בעיקר תעבדו עם האפליקציה אבל הצורה הזאת היא גם קיימת היא גם כן מאוד מאוד נוחה ומאפשרת בעצם עבודה היא ככה ב, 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 בקנה מידה יחסית גדול כי אני יכול למפות בצורה כזאת יישוב ב, בכמה דקות. כל שאלה אני כאן שיהיה לכם בהצלחה ותהנו תודה